שלום בנות, היום אני רוצה לשתף אתכן בדבר החמוד הזה שאני קוראת לו מחזיק סכו"ם, והוא גם יכול לשמש כתג אורח. אני יכולה לרשום כאן למטה את שם האורח. אני אוציא את הסכו"ם ואני אראה לכם למה אני מתכוונת. אז אני החתמתי כאן והשתמשתי באבקת הבלטה חמה, חג שמח, וכאן למטה אני ארשום את שם האורח. כל העניין הזה יונח על צלחת, על הצלחת הראשונה של האורח. אני יודעת שיש חוקים של סידור שולחן, שבדרך כלל אני עוקבת אחריהם וממלאה אותם באדיקות, כי אני מאוד אוהבת לסדר שולחן יפה. אבל הפעם, מאחר ויש לי המון אורחים, חיפשתי פתרון לזה שהסכו"ם לא ירוץ לי ליד הצלחות, כי הוא יתפוס לי מקום. אז החלטתי לשים את הסכו"ם מעל הצלחת. בהתחלה חשבתי שאולי אני אקשור אותו בסרט, ואחר כך בא לי הרעיון הזה של להכין לו מחזיק סכו"ם. והשולחן שלי הוא כמובן שולחן חג קלאסי, הכל בלבן. המפה תהיה אוף ווייט והצלחות הן לבנות, והסכו"ם הוא סכו"ם נירוסטה. אז אגב, זה סכו"ם שאני קיבלתי מתנה לחתונה שלי לפני 32 שנה, והוא עדיין נראה לא רע. אז קודם כל אני אשים אותו הצידה, שלא ילכו לי לאיבוד ממנו חלקים. אז החלטתי להכין מחזיק סכו"ם פרחוני. אני גם אוהבת להושיב את האנשים איפה שאני רוצה שהם ישבו, לא איפה שהם רוצים לשבת. אז אני תמיד מכינה תגיות עם שם האורח. הם כבר יודעים את זה, הם כבר יודעים שהם יושבים איפה שאני מבקשת שהם ישבו. אז הפעם אני אצרף את שני הדברים ביחד, גם מחזיק סכו"ם וגם כאן יהיה שם האורח. כדי להכין את זה, כמו שאתם רואות, אני חתכתי בחותכן עיגול את הקרדסטוק האפור עם החותמת, ואחרי כן בחותכן מסולסל, והנחתי אותו בכוונה באופן הזה. אני אראה לכם, אלה חותכנים שאני משתמשת בהם רוב הזמן, אני מאוד אוהבת אותם. אלה החותכנים של ספילביינדרס. אז את העיגול חתכתי עם החותכן השלישי לפני הסוף. זה הגודל שלו, ואני מיד אומר לכם מה הגודל שלו, אם אני אחזיק את הסרגל כמו שצריך. הגודל שלו הוא 1.7 אינץ', והדבקתי אותו מעל החותכן, מעל הנייר שחתכתי בעזרת החותכן המסולסל, ואני ממש לא בסדר כי השארתי את כל הנייר בפנים. והגודל של החותכן הזה הוא 2.75 אינץ'. אז זה מאוד מאוד פשוט להכין, וזה מאוד משמח שולחן שהוא שולחן קלאסי, לפעמים אפשר להגיד אפילו מעט עגום, כי הוא כולו לבן. צריך נייר דו צדדי, אני כבר אומרת. אם אתן לא רוצות נייר דו צדדי, אז צריך לבחור איזשהו נייר שיהיה לו אפקט מספיק רציני על השולחן. אני בחרתי בנייר
צדדי, הכל מתמוטט פה כרגיל, בנייר דו צדדי, שקיבלתי מהבת שלי מגרמניה, איזושהי חברת שקר כלשהו, או שאולי לא, אני לא יודעת. אז זה הבלוק, דיזיין בלוק, ככה הוא נראה. 4.5 יורו כל הבלוק, והוא מתאים לי בול למטרה שלי. אז בואו נתחיל. אנחנו צריכות נייר מדוגם דו צדדי בגודל של 8 אינץ' על 8 אינץ'. כמו שאתם רואות, אין כלים על השולחן. אחרי שחתכנו את הנייר, אנחנו רק מקפלות. קצת מדביקות אחר כך כדי לחזק את הקיפול, אבל זה הכל. אז אני מקפלת פינה אל פינה. מחזקת את הקיפול. והופכת אליי את המשולש הזה, כך שהקצה שלו פונה אליי. אני לוקחת את הפינה הזו, ואני מקפלת אותה כלפי מטה, בערך, לא בדיוק, במרחק של אינץ' מהחלק התחתון. ומהדקת. עכשיו אני לא הופכת לגמרי, אני מניחה את הנייר כך שיהיה לי נוח לעבוד איתו. אני לוקחת את הקצה הזה, ואני משתדלת לדייק ולהביא אותו לפינה של הבסיס של המשולש הזה. כדאי להדק. כדאי למצוא גם נייר שהוא לא עבה מדי, כדי שבזמן העבודה הוא לא יישבר. עכשיו אני הופכת לצד השני, ושוב, הפינה הזו של המשולש הזה צריכה להגיע לפה. אני מורידה את זה למטה. זאת כל התורה. אני אניח על זה מעט דבק, כדי שאני אחזק את זה, כדי שזה לא יברח לי. ואני אבטיח את הקיום של זה עד יום שישי הבא. האמת היא שגם כאן אפשר לשים קצת דבק בפינה הזו. אני מניחה את זה. הדבק שמציץ, אני אנגב עם טישו. אני מהדקת. זה מוכן לי. עכשיו, זו התגית שלי למעשה, וברגע המתאים, אחרי שאני אחליט איפה מי יושב ולמה, אז אני ארשום כאן בכתב יד את השם של האורח. יש לי את בצבע כסף, וזהו. אני מדביקה את זה באופן הבא, אני הופכת את זה, זה החלק העליון שלי, אני יודעת שזה החלק העליון. אני לוקחת
דבק דו צדדי. רגע, אני ומניחה. כמובן שאת עניין ההבלטה החמה צריך להכין טיפה מראש, אבל זה לא משהו שהוא כבד עלינו בהכנה של ה... לא, רגע, את זה אני אחתוך. בולט מדי. בולט בתוך הסלסול. זה לא כבד עלינו בהכנה. כמובן שאני אעבוד בשיטת הסרט הנע. קודם, אני אתחיל מההחתמה, אחרי כן אני אעבור לחיתוך העיגולים, אחרי כן אני אחתוך את העיגולים המסולסלים, ובסוף רק אני אחתוך את ההפך, מירי, לא נכון. את קודם צריכה לחתוך את הנייר, כדי שמשאריות החיתוך, זה נייר של 12 אינץ' של 12 אינץ'. אז מהשאריות של החיתוך, אני יוצרת את העיגולים המסולסלים. אז קודם אני אחתוך 8x8, את כל הניירות, אחרי כן אני אחתוך את העיגול הזה, אחרי כן את העיגול הזה. עוד פעם אני טועה, קודם אני אחתים ואחר כך אני אחתוך את העיגול הזה. בקיצור, אתן הבנתן שאני מעט מבולבלת, והסדר שלי הוא לא ממש נכון, אבל כשיגיע רגע העבודה המסיבית, אז החיתוך יהיה לגמרי נכון. אז הנה, יש לנו עוד מחזיק סכו"ם. שיונח על הצלחת וישמח לי את השולחן. בנות, מי שעוד לא עשתה מנוי עדיין לערוץ שלי, מוזמנת רק ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, ואני אשמח מאוד, וגם לכן יהיה נחמד פה, ואני אתראה אתכן בווידאו הבא. להתראות, וחג שמח.